אוקיי, מה קורה חברים? כאן צור, והיום אני עושה עוד סרטון מטורף בספורט המטורף. אז היום אני מנסה לחשוב עוד פנדלים או משהו. אני מקווה שכבר כתבתי לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה, כי אני לא ממש יודע. טוב, אתם רוצים שאני אתחיל בטירוף? יאללה, בואו נתחיל. לפני זה יש לי עוד משהו חשוב להגיד לכם. שימו לייק, תירשמו כמינוי, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. בואו נתחיל בטירוף. אוקיי, שבוע שעבר, סרטון שעבר למדתי אתכם איך להקפיץ. אז היום אני רוצה ללמד אתכם, לא ללמד, לשחק. אז בואו נראה. המטרה שלי, אם אתם לא רואים, יש כאן קרוסלה. המטרה שלי שיגע כאן. ואני בועט מכאן, אתם לא תראו את זה, הכל בסדר. יאללה. יש לי 3 ניסיונות. אם אני מצליח בשלושם, אתם עושים את הכל. אם אני מצליח בשתיים, אתם לא נרשמים לערוץ. ואם אני מצליח באחד, אתם עושים רק לייק. יאללה, בואו נתחיל. 1! אוקיי, עשיתי ניסיון 1, הצלחתי. בואו נמשיך. יש! חבר'ה, תגידו אם זה נקרא, אם זה נגע ואז עלה. נחשיב שכן. אם אני מצליח עכשיו, אתם עושים את הכל. לא! חבר'ה, יש לי עוד ניסיון אחד להירשם לערוץ. אם אני מצליח אותו, אתם יירשם כמינוי. יש! זה נקרא חבר'ה, זה נקרא בום, צ'קה לקה לקה בום. נראה לי שהפרק הזה קצת קצר. בואו נמשיך. יאללה. אוקיי. בואו נראה מה אנחנו עושים עכשיו. עכשיו אני רוצה שתקבלו פיצוץ. סתם. בואו נעשה קצת כושר. יאללה חבר'ה, תעשו אחריי. הופ, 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 הופ. וואלה. מה אני עושה עם הכדור? יאללה, רוצים עוד? לא יודע, מה עוד? יאללה, עכשיו נעשה את זה אתגר יותר קשה. תראו במה אני צריך לפגוע. טה-דה-דה. דם. אני צריך לפגוע מפה, שמה. בדבר הזה. בדבר הזה אני צריך לפגוע. חבר'ה, לא להתבלבל, כזה. ניסיון ראשון.